שלום רב לכם צופים יקרים וברוכים הבאים לסרטון וידאו נוסף של videotips.tv, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך, עוזר לך להפוך את הידע לכסף. תודה שנשארתם איתי, אני אלי כהן מ-videotips.tv, ערוץ הטלוויזיה הפרטי שלך, עוזר לך להפוך את הידע לכסף. ובסרטון הזה אני אענה על שאלה ששאלה נוגה בפייסבוק. נוגה אלייזה שאלה לגבי מכשיר ההקלטה תסקם DR05, מכשיר ההקלטה המקצועי הזה. היא שאלה, היי אלי, מה נשמע? לחסתי בטעות במכשיר ה-DR05 על כפתור שגרם לי לשמוע את עצמי בהקלטה בהילוך איתי. יש לך מושג מה עושים? תודה. ובכן, נוגה יקרה, תודה רבה לך ששאלת את השאלה הזו, כי בזכותך חקרתי את מכשיר ההקלטה המקצועי התסקם DR05 ומצאתי תשובה לשאלה שלך. אז עכשיו אני מקליט בתסקם DR05 קטע אודיו במהירות רגילה, ומיד אנחנו נראה איך אפשר להפוך את קטע האודיו הזה, לשמוע אותו יותר לאט וגם יותר מהר. נעצור את המכשיר ונשמע את ההקלטה. נלחץ על כפתור הפליי, הכפתור העגול במרכז. אז עכשיו אני מקליט בתסקם DR05 קטע אודיו במהירות רגילה. וכל מה שצריך לעשות כדי לשמוע את ההקלטה הזו במהירות נמוכה הוא ללחוץ על כפתור ה-PB-Cont, שהוא הכפתור מצד שמאל למטה לכפתור הפליי, ללחוץ עליו, ואז כתוב VSA כפול 1, ואז עם החצים ללחוץ למעלה או למטה. אם אני אלחץ על החץ, על כפתור המינוס פלוס, אני אלחץ על כפתור המינוס. אנחנו נראה איך אפשר להפוך את קטע האודיו הזה, לשמוע אותו יותר לאט וגם יותר מהר. עכשיו אני אלחץ פלוס. אז עכשיו אני מקליט בתסקם DR05 קטע אודיו במהירות רגילה, ומיד אנחנו נראה. שימו לב שהתסקם משמיע לנו את ההקלטה הזו במהירות גבוהה, אבל הוא לא משמיע לנו את זה כמו מיקי מאוס במהירות גבוהה, ולא משמיע לנו את זה מעוות כלפי מטה כאשר אנחנו שומעים במהירות נמוכה. הוא רק מעלה ומוריד את המהירות. ואני שוב חוזר, כדי לשנות את המהירות צריך ללחוץ על כפתור ה-PB-Cont, שהוא הכפתור הזה, ללחוץ עליו במצב של פליי, ואז עם כפתורי הפלוס וכפתור המינוס לשנות את המהירות עד שמחזירים אותה למהירות כפול 1, למהירות הרגילה. למה זה טוב? למשל, כאשר אנחנו מקליטים הרצאה ואנחנו רוצים לתמלל אותה, אז מורידים את מהירות ההשמעה, ואז הרבה יותר קל לתמלל אותה. אם אנחנו רוצים לשמוע הרצאה, למשל ברכבת, ואין לנו מספיק זמן כדי לשמוע את ההרצאה המלאה, אפשר להעלות את המהירות, להמשיך לשמוע באוזניות את ההרצאה בקולו הצלול והברור של המרצה, בתנאי שיש לו קול צלול וברור, וכך לשמוע אותה רק יותר מהר, אבל לא מעוותת. אז כדי להשיג לעצמכם את מכשיר ההקלטה המקצועי התסקם DR05, כל מה שאתם צריכים לעשות עכשיו זה ללחוץ על הקישור שמופיע כאן מתחת לסרטון הוידאו הזה, או על סרטון הוידאו הזה, או על יד, תלוי אם אתם רואים את הסרטון הזה בפייסבוק או בפלטפורמת videotips.tv או ביוטיוב. פשוט תלחצו על הקישור ומיד תגיעו למקום, לאתר, ששם תוכלו להזמין לעצמכם את מכשיר ההקלטה הזה, שהוא מכשיר מאוד איכותי, מאוד מקצועי, הוא מצויד בשני מיקרופונים מאוד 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 איכותיים, ממש ברמת אולפן הקלטות. המכשיר הזה הוא ממש לא יקר, והוא נותן לכם הקלטה מקצועית, איכותית, ממש כמעט ברמה של אולפן הקלטות, בגודל של כיס, חליפה, ובתקציב של כמעט משחק ילדים, או נאמר משחק ילדים קצת יותר יקר. זה הכל. אז תודה רבה שצפיתם בסרטון הוידאו הזה, אתם בהחלט מוזמנים להמשיך ולשלוח לי עוד שאלות נוספות, גם בפייסבוק כאן לעמוד וידאו טיפ, גם לאימייל, ואני אשתדל לענות על כל השאלות המקצועיות שלכם, על תחום ההקלטות, האודיו, ועל תחום הוידאו. אז שוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, וניפגש בטיפים הבאים. אתם בהחלט מוזמנים לשתף את הסרטון הזה הלאה, ובכך לעזור גם לחברים נוספים. אז שוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון הזה, וניפגש בטיפים הבאים.